יוצאים לשאלה עם יניב פירות. חלק שלישי בסדרת בואו נחרפן את המחשב. לינקים שני הראשונים פה בתיאור בסוף הווידאו. חזרה מהירה על סוגי הקבצים וקפיצה מאיך זה עובד בווידאו לעומת תמונה. אז בואו נעשה חזרה מהירה על מה זה תמונה מקומפרסת ומה זה תמונה לא מקומפרסת. תמונה לא מקומפרסת, או באופן כללי קובץ לא מקומפרס, לוקח מקסימום אינפורמציה כדי לשעתק את המציאות. הוא מרוויח מזה איכות גבוהה, מחשב לא מחשב דברים סינתטיים, זה קובץ לינארי ומוכן לעריכה, והוא שוקל יותר מקובץ מקומפרס. לעומת זאת, קובץ מקומפרס, נפלאות המחשב. המחשב לוקח תמונה מלאה, ואז מתחיל לחשב נקודות צבע, ומשלים סינתטית בעצמו את החלל הריק. קובץ כזה עושה שימוש ביכולת של מחשב לחשב, ולכן מחלק את הכוח בין שמירה על קבצים קטנים יותר ותפיסה של הרבה פחות מקום, והיכולת של מחשב לחשב ולסנטז את כל הצבעים ולהשלים את כל מה שחסר מבחינת אינפורמציה כמידע סינתטי. קובץ כזה, אם נעשה לו נזק, הוא יארס מאוד, כי אנחנו נדפוק את הלוגיקה של המחשב. המחשב לא ידע מה הוא צריך לעשות. כל זאת ועוד בטוטוריאל הראשון והשני בסדרה. יפה, עכשיו שחזרנו מהר על איך תמונה עובדת, בואו נעבור לוידאו. בואו פשוט נדלג על וידאו לא מקומפרס, כי אנחנו לא נתעכל בזה. בשתי מילים, 25 תמונות לא מקומפרסות שמופיעות אחת אחרי השנייה. סבבה? סבבה. מלא אינפורמציה, גודל מטורף, מצלמות כבר מקומפרסות מעצמן כשהן מצלמות וידאו. כמו בתמונות, העקרונות האלה נשארים. המטרה היא חיסכון במקום, ושתיים, המחשב מחשב ומסנטז אינפורמציה דיגיטלית. כלומר, הוא משלים אינפורמציה שהוא לא מקליט בעזרת סינתזה. כדי לפשט את העניינים כמה שאפשר, נסביר את זה כך. בואו ניקח שנייה של וידאו ונפרק לשתי גורמים. יש לנו תמונה, ואז יש לנו תנוע. כלומר, התמונה היא זזה. יפה. תמונה תהיה בהגדרה פריים שנקרא i-frame. בפריים הזה תהיה כל האינפורמציה שמרכיבה את התמונה. הסוג השני הוא תנועה, P-frame או B-frame. Okay? הפריימים האלה אחראים להזיז את הצבעים שמרכיבים את התמונה ב-I-frame בלי להשלים תמונה. עכשיו בואו נפרק את P ו-B-frame. P-frame מזיז את הפיקסלים ו-B-frame משלים בקטנה את הפיקסלים שהוסתרו על ידי הפיקסלים שזזו. כלומר, קצת אינפורמציה עוד יש לנו שם. אז בואו נחזור על זה רגע. מה שזה אומר זה שאנחנו מתחילים עם תמונה שהיא כולה i-frame. אין לנו שום תנועה בתוך התמונה. עד שנכנסת לנו תנועה, אנחנו נשארים עם המידע המקורי של התמונה. ברגע שאנחנו מתחילים להזיז, p-frame-ים מתחילים להיכנס לפעולה, והם מזיזים את התמונה המקורית, כלומר את הפיקסלים שהם i, הם מזיזים אותם על גבי המסך, מה שחושף חלל שאין בו אינפורמציה. את האינפורמציה הזאת אנחנו משלימים עם b-frame-ים. ברגע שאין מספיק i-frame-ים יותר על המסך, מה שקורה זה שאנחנו מקבלים עוד i-frame לתוך הסרט, ואז הכל נהיה שוב i-frame, ואנחנו יכולים להמשיך את התנועה שלנו מהנקודה הזאת, להזיז פיקסלים, עד שנהיים יותר מדי b-frame-ים בתוך התמונה, ואז שוב נשים i-frame מהרגע הזה, אוקיי? מקווה שזה ברור, זה לא פשוט להסביר את זה, ועוד רגע אנחנו נראה את זה קורה בפעולה. זה זמן טוב להתקין את AVIDIMAX, אני אעשה איתכם מהר את התהליך. ואני אסביר. AVIDIMAX היא תוכנה לעריכה לינארית. אוקיי? אפשר לשים וידאו ואחריו עוד וידאו, אי אפשר לתקוע וידאו בין שתי וידאוים. היא מאפשרת חיתוך של וידאו בלי לאבד איכות וללא זמן רינדור. ככה שאם יש לכם קובץ שהוא מאוד גדול, או איזשהו וידאו שאתם רוצים לחתוך, אבל לא בא לכם להכניס לפרמייר ולרנדר מחדש ולקמפרס מחדש ולהגדיר מחדש,
אפשר להשתמש ב-AVDmax, לחתוך החוצה את הקטע שאתם רוצים, לעשות סייב, וזה ישמור את זה. מה שהוא בעצם עושה, זה הוא כותב סוף חדש לקובץ, במקום לרנדר מחדש. לקובץ יש סוף, דיברנו על זה בווידאו הראשון, הוא יודע לחתוך את הווידאו באמצע שלו, לכתוב לו סוף חדש ולהגיד למחשב דרך המטה דאטה שלו, זה האורך של הקובץ עכשיו, ולא האורך שהיה, תמשיך לקודד ולפרום כמו שעשית עד עכשיו. השימוש שלנו אבל ב-AVDmax היא הרבה פחות זה, זה אחלה כלי ואפשר להשתמש בו כדי לקצר דרך. השימוש שלנו ב-AVDmax זה בשביל לזהות איפה יש iframe ואיפה יש b-frame. יפה, כי זה הערכים שאנחנו רוצים לשנות. אז בואו נארגן לכם צ'יט שיט, הצ'יט שיט נמצא גם בתגובות, אני אשים שם PDF ותוכלו להוריד את זה ולשים את זה לידכם בכל רגע נתון, יהיה שם רשימה של כל השורטקטים והמהלכים שאנחנו משתמשים בשביל להשתמש ב-AVDmax. למעלה זה ה-iframe הבא. למטה זה ה-iframe הקודם, פשוט. קדימה זה פריים אחד קדימה, אחורה זה פריים אחד אחורה. שימו לב, כשאני הולך קדימה ואחורה, הוא משנה מ-iframe ל-p-frame, תמיד, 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 תמיד. אוקיי? הלכתי קדימה, הוא שינה ל-p-frame, הלכתי אחורה, הוא שינה ל-iframe, הלכתי אחורה, הוא שינה ל-p-frame, הלכתי קדימה, הוא שינה ל-iframe. זה מאוד חשוב לזכור את זה. עכשיו, יש לנו פה A ו-B, זה input ו-output. אוקיי? אז הלכתי ל-iframe כלשהו, לקחתי A, הוא יבחר לי מהנקודה הזאת ועוד לסוף הסרט. הלכתי כמה רפרימים קדימה, עשיתי B, והוא ממסגר לי את זה, ובוחר לי רק את הקטע הקטן הזה. אוקיי? אני עושה עכשיו edit, reset, edit, כדי שהוא ימחק לי אותם, כי אני רוצה לחזור להתחלה. השורטקאט של זה שאני משתמש זה control page up נותן כניסה, ו-control page down נותן יציאה. אינפוט זה כניסה של הסרט, אוטפוט זה עד איפה הוא נמצא. ודיליט זה מחיקה. עכשיו שזה מחוץ לדרך, בואו נתחיל לעבוד. אני רוצה לטפל בקטע הרבה יותר קצר מזה, אני גם יודע איזה קטע של הסרט הזה אני רוצה לטפל בו, אז אני אעלה אייפריימים עד שאני אגיע אליו, וזה כשהם בחללית, והרקע נשאר אותו דבר, אבל בחלון יש תנועה, אתם תראו בדיוק למה אני בוחר את זה. הנה הקטע שרציתי. אז הגענו ל-iframe, אנחנו לוקחים out, זה יבחר לנו מהקטע הזה all the way עד ההתחלה, נלחץ delete, והסרט שלנו יתחיל פה ב-iframe הזה. נלך כמה iframe עם קדימה, ניתן לו עד פה נגיד. אוקיי? נעשה לו את ההפך, נבחר לו A, אוקיי, זה יבחר מפה עד סוף הקטע, ונלחץ לדיליט, ונקצר בעצם את הקטע לקטע הקצרצר הזה, שיש בו מעט אייפריימים. השלב הבא שלנו זה בואו נשמור. התוכנה הזאת מלאה בבאגים, אז בואו נשמור את זה רגע. אנחנו רוצים באוטפוט פורמט להגיד לו MP4V2 מוקסר, ואז לעשות סייב, ועכשיו הוא ייתן לנו את זה ב-MP4, אוקיי? טוטוריאל 3, אני קורא לזה, אני אקרא לזה 2001 short, enter, הוא יגיד לנו סבבה, יופי. עכשיו בואו נמשיך לעבוד. יפה, בשביל לעשות את הטריק שלנו, מה שצריך לעשות זה למסגר בעזרת in ו-out, iframe, ולהוציא אותו החוצה. איך נעשה את זה? אז אנחנו נשאיר את ה-iframe הראשון ונלחץ על הקש למעלה. הוא יקפוץ לנו ל-iframe הבא. נלך frame אחד אחורנית, הוא יעביר אותנו מ-iframe ל-p-frame, נבחר לו input, נלך שני צעדים קדימה, לא אחד, שניים. אחד מהם יהיה ה-iframe, אחד מהם הבא יהיה ה-p-frame הבא. אותו נמסגר החוצה, ומה שקורה לנו עכשיו זה שיש לנו input ב-p-frame, output ב-p-frame, וביניהם יש iframe. את ה-iframe הזה אנחנו נוציא ב-delete, הוצאנו את ה-iframe הראשון שלנו, וחוזר חלילה. נלחץ למעלה, נלך אחד אחורה, נבחר לו input, זה לוקח לנו לפעמים רגע לחזור ל-iframe הקודם,
נחץ לו input, 2 קדימה, output, delete. קדימה, אחורה, A, 2 קדימה, B, delete. ואני אעשה את זה עכשיו עם הקיצורי דרך, תסתכלו על המקלדת ועל העדכון של המקשים, זה יהיה קצת יותר מהיר ממה שאתם תעשו את זה, אבל good practice לחזור על shortcuts. אז למעלה, אחורה, page up, 2 קדימה, page down, delete. למעלה, אחורה, control, page up, 2 קדימה, page down, delete. למעלה, אחורה, page up. ומוצאנו את כל האיפריימים מהפריים הראשון עד הפריים האחרון. אוקיי, עכשיו אין לנו בכלל איפריימים פה. פייל, סייב, ונקרא לזה 2001 שורט מוש. הוא יגיד לנו היי, אבל אין לי איפריימים. נגיד לו כן, אנחנו יודעים, זה היה בכוונה. אוקיי, ובואו נראה את זה. הנה זה. והנה האייפריים הראשון שלנו. רואים בקצוות, אך דברים נמרחים יפה. עכשיו הוא מושך פיקסלים שהוא לא אמור, אופה, הנה זה. מושך פיקסלים שהוא לא אמור, ומחדש פיקסלים איפה שהוא מאבד אותם, אבל עדיין רק מושך אותם. כמובן שעקב זה שזה לא אפקט שיש לנו המון שליטה עליו, יש דברים שעובדים יותר טוב, יש דברים שעובדים פחות טוב, תנסו לעשות את זה עם עוד וידאוים, יהיה על זה עוד וידאו קצר בונוס של איך לייצא וידאוים משלכם עם מחשבה תחילה של לעשות בהם שינויים דרסטיים. מגניב. תראו את פריידיי של רבקה בלק שאני עשיתי, שמופיע פה.